אנחנו שווים לעסוק בהישג של עובדי פרי הגליל. מי שחתום על ההישג הזה יותר מכולם הוא יושב ראש ועד העובדים במפעל מוטי חזיזה. רן בר מעוז כתבנו הצטרף אליו הבוקר לסיבוב ניצחון. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הגומל לחייבים טובות שגמלני כל טוב. נפתח בוידוי, טעינו, גם עלינו הצליחו לעבוד, מפעל ויטה פרי הגליל בחצור לא ייסגר סופית. תודה רבה לכם. כנראה. כל הקהל הקדוש שבחיים לא תגיעו לסיטואציות האלה, תמיד ישרור שמחה, אהבה ופרנסה טובה מאיתו יתברך. לאחר דיונים מרתונים לתוך הלילה התקבלה סוף סוף ההחלטה לחיקתה חצור הגלילית. פרי הגליל יקבל מיליוני שקלים מהממשלה באמצעות חקיקת חוק ייחודי למפעל, ו-218 העובדים ימשיכו לעבוד כרגיל. אני לא שאלתי, התפרצתי, נכנסתי ואמרתי לגפני, אני לא חוזר הביתה עד שבעצם אין לי תשובה. ולאחר מכן הוא התקשר אליי והודיע לי, חזיזה, נגמר הסיפור. בעיה, אני מוכן לנשק אותה פה בשידור חי. ליושב ראש ועד העובדים מוטי חזיזה לא ניתן היה להוריד את החיוך מהפנים. כבר מ6:30 בבוקר בזמן התפילה, הטלפונים לא מפסיקים לצלצל. ב8 עדיין עם התפילין או על הקו עם גלי צהל, ב9 הוא כבר עם כל ישראל, ב10 בבוקר הוא עדיין עם הטלפון, אבל עם סוללה חלשה במיוחד. מעצם העובדה שאני מצביע לו... אתה לא יודע מי זה? הצלקת... יש תחנה שלא דיברת איתה? אין מצב כזה, אתמול התקשרו להם אל ג'זירה. ב6 בבוקר שער המפעל כבר נפתח, העובדים המאושרים לא מפסיקים לעטוף את חזיזה בחיבוקים ואהבה, בכל זאת הוא המושיע הפרטי שלהם. מוטי חזיזה, זה אבא שלי, זה האמא שלי, זה הכל. הוא אבא שלך למרות שאתה יותר מבוגר ממנו. כן. המלאך של כל העובדים. בלי מוטי לא היינו צריכים להגיע למה שהגענו היום. גם למוטי עצמו ברור מעבר לכל ספק שהפעם זה שונה, שהשקט הוא לא זמני, ושהתמונות עליהם כבר כל כך הורגלנו. סגירת מפעל, צמיגים בוערים, פתיחה מחודשת וחוזר חלילה, לא נשוב לראות יותר. אני מקווה שלא תראה אותנו בחיים יותר לא. אני חושב שזו הפעם האחרונה שלי, הראשונה היא לא יכולה להיות, אבל האחרונה, אני מקווה שזו הפעם האחרונה שלי, המאבקים האלה. קשה שלא לחבב את האיש הצבעוני הזה. גם מנהל המפעל שעבד מהצד השני של המתרס, לא יכול לחסוך מחמאות ממי שרץ את הריצות, לחם את המלחמות והתעקש שלא להתייאש. מוטי יודע להיות פוליטיקאי, והפוליטיקאי הכי ממולח שיש. אם הוא היה הולך לרשות הממשלה, יש סיכוי שביבי היה מישהו מלפניך. באמת, הוא דואג לכל עובד ועובד ויודע לתת מענה לכל אחד. אין פה ממשל, ולכן פה צריך בבת אחת להביא חוק ולגמור את זה. ומילה לסיום, עם כל השמחה על פועלו של איש אחד שסירב להרים את הידיים, קשה שלא לבקר את התנהלות הממשלה בעניין. העובדים בפרי גליל ימשיכו לקבל שכר מינימום, כי יותר מזה לא משתלם לבעלים לשלם להם. פקידי האוצר מצאו פתרון בדמות חוק שלא קיים, רק כדי לרצות את הבעלים. לסיפור שלנו יש סוף אולי טוב, אבל התנהלות הממשלה משאירה תאמר בפה. דבר אחד מאוד מעניין לדעת, מה היה קורה אילו הבחירות לא היו באופק. מצטרף אליי באולפן יושב ראש מרחב הגליל בהסתדרות יונה פרטוק, ערב טוב לך. ערב מצוין. אתה היית אתמול בדיונים המתארחים בירושלים, עד כמה ההסכם, ההישג הזה שייך באמת לוועד העובדים? הוא רק של ועד העובדים. כן. ברור שלא, ללא פעילות של מוטי, יחד בגיבוי ובעבודה משותפת עם ההסתדרות, לא היה כלום, ברור. ללא ועד עובדים אפשר היה להגיע לכלום. אתה יודע, אנחנו נמצאים בתקופה שוועדי עובדים הם מהמוסדות המושמצים ביותר בישראל. כן, אבל עד היום ראיתי שוועדי העובדים עשו את העבודה הטובה ביותר, גם כלפי בעלי המפעלים וגם כלפי העובדים. וברור שללא מוטי חזיזה, ללא הדמות הזו כאן, אף אחד לא היה רואה כלום, והמפעל היה נסגר כבר לפני 3.5 שנים בפירוק, ואף אחד לא היה קונה כלום. ולכן אני חושב שזה הקרדיט צריך לתת לו, כי הוא עשה עבודה נכונה. וזה... עם כל מה שזה אומר על המשילות האחרת, על הרשויות המקומיות, על רשויות החוק, על... תראו, יש כאן בעיה שהיא יותר מורכבת, כי סך הכל אנחנו רוצים, אנחנו מבחינתנו בהסתדרות רוצים לראות פתרון מערכתי. כן. אנחנו לא רוצים להתעסק ולחזור כל פעם לאותו סיפור שנקרא, אם זה פרי גליל או מפעלים אחרים שקשה להם להתקיים. פה במקרה הנוכחי אומנם הוא מרוויח והכל בסדר, אבל עצם סוג העבודה, אנחנו רוצים מפעלי עוגן, מפעלים שמשלמים שכר עוגן, מפעלים, אנחנו לא אוהבים את כל ה...
האווירה הזו של ההתבחינות, האווירה שאנשים צריכים לרדת כמעט על ארבע, הם בוכים, פתאום מראים את המקרר, פתאום מראים את החדרי שינה, ופתאום... אז זהו, אתה יודע, החשש האמיתי הוא שהשתמשו, הבעלים פה השתמש בעובדים על מנת לעשות עבורו את המלחמה, אולי אנחנו מייצרים פה תקדים, אולי מעטה, בעלים שמעוניין לקבל 5 מיליון וזה כמקדמה. אני כהסתדרות לא יכול לעשות את החשבון, החשבון שלי הוא 300 פועלים עובדים, אני לא יכול לעשות את החשבון של הבעלים. אם הייתי עושה את החשבון של הבעלים, יכול להיות שההסתכלות שלי הייתה אחרת. מבחינתי, אני עושה את הכל שהמפעל יעבוד, והבעלים מצידי שיקבל או לא יקבל. אנחנו חייבים לעשות את הכל כדי שהמפעל יעבוד. הרעיון המרכזי של מפעל עובד הוא הרעיון שבו אנחנו יודעים שמתקיימים בכבוד גם עם אותם 4,000 שקל. כן, 300 אנשים שממשיכים להחזיק במשרות שלהם, זה כנראה האינטרס של כולנו בימים נכון. האלה. אבל שוב השאלה היא האם התהליך שעברנו כאן לא מייצר תקדים מסוכן? כי בסופו של להבין, דבר העובדים נפגעים בתווך. צריך להבין, לא, לא. יש כאן עניין של מדיניות. האם ממשלת ישראל רוצה פריפריה או לא רוצה פריפריה? זו התשובה. אם הייתה תוכנית חומש, תוכנית עשור, שבתוך התוכנית הזו היה יופיע, שבחצור יהיו כמו 2 מפעלים גדולים, בקריית 8 מפעלים גדולים, מה שנעשה דרך אגב יוצא מן הכלל בצפת. גם בייגל את בייגל, גם האוניברסיטה, הנושא הזה של המרכז הרפואי. כן, מרכז הרפואי. אנחנו צריכים להבין שזו מדיניות. אם המדיניות היא מדיניות שישארו כאן בפריפריה, מפעלים, עתירי ידיים עובדות, עם שכר מאוד מאוד, מאוד מאוד נמוך, עם אחוז אבטלה גבוה, מישהו פיקשש, מישהו כאן פשוט לא רוצה פריפריה אמיתית. ולכן התפיסה צריכה לבוא מצד הממשלה שתגיד, אנחנו מעוניינים בקידום הפריפריה, בקידום חצור הגלילית. אנחנו רוצים מפעל יציב, מפעל חזק, מפעל עוגן שהשכר בו מעל 10,000 שקל, הכל היה משתנה. אבל... ואם אנחנו מדברים במציאות, מהיכרותך עם הקשיים של המפעלים בצפון, כמה עובדים עוד יצטרכו להציל את המפעל שלהם כמו שעשו עובדים? תראו, אני יכול להגיד למפעלים בצפון, קודם כל דבר ראשון, כדאי שיהיה להם ועד עובדים, וכדאי שיהיו מאורגנים, כי זה קל יותר להתמודד גם מול הממשלה וגם מול שאר המוסדות. כן. אבל תראה, שנתיים וחצי האחרונות היו מאוד קשות לגליל העליון, ואנחנו כמעט 1,100 עובדים עזבו אותנו. ומפעלים נסגרו, ואני לא מאמין, כרגע השוק הוא יחסית, שוק העבודה יחסית הוא טוב בגליל העליון, יש דרישה לעובדים, יש דרישה לידיים עובדות, וזו תקופה של מה שנקרא שהעובדים רצויים, כן. אבל אנחנו בזמן האחרון, זאת אומרת, אני חושש שוב מהמשברים שיכנסו, ועוד פעם נעמוד בפני סגירות, אבל אני מאוד מאוד מקווה, מאוד מאוד מקווה, שכולם פועלים היום, אני מכוון את זה בעיקר לראשי הרשויות, ולאותם פוליטיקאים למעלה שבוחרים בהם. רבותיי, תעשו הכל, להקים מפעלים חדשים כאן באזור, להתמקד בפריפריה, כי בסופו של דבר, האיכות, גם אם זה מזג אוויר, ואם הנושא הזה של הירוק, ואם הנושא הזה של איכות חיים ושכר הוגן, אם מפעל טוב, כולם יגורו בפריפריה. ועם הקריאה האופטימית והחשובה הזו אנחנו נסיים. יונה פרטוק, תודה רבה לך. תודה רבה גם לכם.